שלום וברכה ציבור יקר, היום נעסוק מעט מתורת רבותינו. אחד מהספרים לאחרונה יש תופעה רחבה שהרבה מכונים מוצאים כתבי יד, אחד מהמכונים זה מכון פי ישרים של ידידי וחביבי רבי יוסף פרץ, שבשמירו וחיהו זכה במהרה השם יביאו ממהרה מפנמה לארצנו הקדושה. אז בספרים שהרב הוציא זה נקרא תורת מרקש, ובפנים יש כמה ספרים, ביניהם נושא הריח לרבי יוסף, רבי רפאל יוסף חרוש, מי שבעצם היה רבה של העיר מרקש. הדבר מביא פשט מאוד יפה על הפסוק שנאמר בפרשת תרומה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. בהמשך ותכלת וארגמן. אז אומר הרב, תראו מה זה סגנון של רמזים לעבודת השם מתוך הפסוקים. כידוע, הרבה אנשים נמשכים אחר החסידות, אבל גם במרוקו היו חסידים אנשי מעשה, ידעו להיות מצד אחד מפלפלים בידיעה, מצד שני לקחו את הפסוקים לעבודת השם, התבוננות בתוך הפסוקים לעבודת השם. אומר הרב, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. אומר הרב, תרומה רומזת, ידוע כמו שרבי יעקב אבו חצירא אומר, ברוך חיים הקדוש, תרומה אותיות תורה מם, שמשה רבנו היה 40 יום ו-40 לילה בשמיים, כדי להביא לנו את ה... להוריד לנו את התורה הקדושה. אז הרב אומר, מה זה וזאת התרומה? על משקל, וזאת התורה. אשר תיקחו, מה זה שתיקחו? מי שיודע לעסוק בתורה, להפנים את דברי התורה וגם לקיימם, זה נקרא לקח, שאדם שהוא מצדיק את מעשה והוא צדיק, הוא עוסק בתורה, אז זה מה שהוא לוקח מלימוד התורה. מה זה אותיות זהב? הוא אומר הרב ראשי תיבות, זה הלומד בשמחה, שעיקר הלימוד זה ללמוד בשמחה. אגב, אריזל אומר שעיקר הדרגה להגיע בעבודת השם על ידי מידת השמחה כידוע. אז יש מעלה ללמוד בשמחה, ואני מוסיף, פיקודי השם ישרים, ושמכם לב, אם אדם לומד תורה בישרות, בהבנה נכונה. הכרתי בן אדם שהיה רגיל ללמוד ביום חמישה דפי גמרא, זה לא יקר הכמות, אלא להבין, ליהנות, לסכם את הדברים, לחזור על הדברים, יותר מלהספיק כמויות, כי גם, כידוע המחשב גם יודע את כל התורה כולה. ועד הרב אומר, וזהב נרמז עוד דבר, זהב נו דוד שמעון, זהב ראשי תיבות. זה הלומד בזריזות. זה הלומד בזריזות. שזה נאמר, מי יקדימני? דימי קדימה, ידוע שהזריזות, כידוע המאמר של רבותינו, זריזין מקדימים למצוות. וגם מסייעתא דשמיא בבית מדרש, לדוגמה לומדים 100 אנשים, ומגיע אדם הראשון לבית המדרש, כמה שאדם מגיע יותר לפני כולם, יוכל לסייעתא דשמיא כנגד כולם. וכמובן זריזות זה חצי מזל, אדם מזרז הדבר, זה מראה שיש לו אהבת התורה וחשק בלימוד התורה. נו, ועוד דבר, מה זה ראשי תיבות דוד שמעון זהב? זה הלומד בחצות. זה הלומד בחצות. בשבת למדנו את הרעיון ביחד עם הבן. חצות זהב, ראשי תיבות, זה הלומד בלילה בחצות, שידוע דברי הגמרא בעירובין דף ס"ה, לא נברא הלילה אלא לגרסה. תראו עוד בשולחן ערוך, יורה דעה הלכות תלמוד תורה, יש כתר שם טוב וכתר תורה עולה על כולם, ולבד שאדם לא יאבד הלילות. היום עולם התהפך, אנשים רגילים לשתות ב-2 בלילה ולקום ב-8. פעם אנשים היו הופכים את השעון, ישנים ב-8 וקמים ב-2 בלילה. היום בגלל העידן הדיגיטלי שמובן להסתכל, ואז הזמן עובר ומילה גם קמים בזמן מאוחר. בזמנו כולם היו עד כדי כך, לדוגמה במרקש בחצות היום, מה היו עושים? היו קמים, מגיעים לבית המדרש, עושים תיקון חצות. יש חבורה לחושב משפט, חבורה ללימוד הזוהר, בפרט עם המקדש מלך של רבי שלום מוזגלו, וכן זה הדרך. לכן ביום, בשעה 12, אחת תפילת מלכה, היו הולכים לנוח שעה אחת, למה? לא יכלו להחזיק מעמד מהלילה ארוך שהיו עובדים את השם. לכן תראו כמה הלילה היה חשוב. בדור הקודם היה מובן מאליו, מגיעים ב-4-5 לפנות בוקר בשבת, עושים את כל הבקשות. ידוע בקשות בזה מרוקו, אינם כבקשות שיש אצל הירושלמים, מה שנקרא, כל פרשה, על פי הבסיס של המקרא והמתרגמים והמדרשים, ככה הם בונים את הביור, וזה בעצם המילים של הבקשות, הכל קשור ביחס לאותה בקשה. כולם הם מגיעים 4-5 בבוקר, אין מקום לשבת. אם תגיד לאנשים לבוא 4-5 בבוקר,
לא כל המקומות זוכים לדבר. לכן צריך לדעת אם נדע ונתבונן, כמו הראשונים, שזהב זה ראשי תיבות זל, עומד בלילה, באמת לילות של זהב, אז באמת נזכה גם לזמירות, גם לתיקון חצות, וכמובן, כמובן גם ללימוד תורה. עוד הרב אומר, אמרנו עוד דבר, שיש זהב וכסף. מה זה וכסף? נו דוד שמעון, מה זה וכסף? כיסופה. הדבר אחד, התחלתם בביאור השני, מה זה כיסופה? מידת הביישנות. ידוע מה מעלתם של עם ישראל? ביישנים, רחמנים, ועל ידי מידת הבושה, אדם גם זוכה להתבונן, אני זוכה ללמוד תורה, שניתן לנו מהשם יתברך, על ידי משה רבנו. איזה זכות יש לי לקבל את התורה? אני לא אומר התורה של עם ישראל, התורה היא שלי, אני חייב ללמוד בה. זה מובן מאליו, אלא איזה זכות, בענווה, אדם מגיע בביישנות ללמוד התורה, על ידי העירה, דרך ארץ, קדמה לתורה, ובוודאי במידות טובות, במידת הבושה, והענווה זוכים שהתורה תיכנס עוד באדם. נו, ועוד דבר, מה זה אותיות וכסף? עוד לשון? או, זה מה שכעת הזכרנו, צריך שיהיה כיסופין ללימוד התורה הקדושה. ועוד דבר, רב אומר, מה זה בנחושת? נו, ראשי תיבות, אותיות נוח, שת. שאם אדם לומד תורה בנועם, בנועם השם עלינו, זוכה שנוח לבריות, וכל שרוח הבריות נוחה ממנו. זה המעלה שאדם באמת עוסק בתורה לשמה, שאנשים עוסקים בתורה, הלו, חייב ניתה, מחלל שבת, מות יומת. וגם אם כתוב צריך להסביר, יש דברים כמו שהרמח"ל כותב, יש דברים, גם אם זה אמת, אסור לומר, אם תאמר זה נקרא שקר, למה? אמת שלא במקומה זה שקר. לכן שעוסקים בתורה באמת, צריך שאדם יהיה נוח לבריאות, התורה צריכה להביא את האדם, זה לא רב נוח, מה שאדם רוצה, הכל מותר, הכל אלא, אדם צריך לדעת להיות נוח, גם שאדם לא מסכים עם הזולת, מבינים שזה בא ממקום של נעימות, חבלים בנעימים, חובלים בנעימות, שזה דרכה של לומדי התורה. ואמרנו נוח, נחושת אותיות, נוטריקון של נוח ושת, שזה מידת הענווה, שהרי משה רבנו היה גלגול ששת, משה רבנו הביא, ואיש משה היה ענב בכל האדם. אז אם אדם יש לו את האדם, את המידות הטובות כמו שהזכרנו, התורה ודאי תוכל להיות בו, שכל תמיד חכם וכל עומד תורה, יש בו נצות במשהו, ממשה רבנו שקיבל את התורה. ועוד דבר, תראו בהמשך הפסוק, הפסוק אומר, הוא תחלת וארגמן. מה זה תחלת? שידמוז שכל אדם מעטב יהיו לשם שמיים. יהודי דברי הגמרא במנחות דף מ"ג עמוד ב', כל אדם צריך תמיד להסתכל על התחלת, עניין הציצית, שזה דומה לים, והים דומה לרקיע, הרקיע דומה לכיסא הכבוד. אז עניין התחלת, שאדם תמיד יזכור דל, מה, למעלה, ממך. אבל יש הרב אומר עוד דרך, מה זה תחלת? מלשון תכלית. יש אנשים שמאבדים זמנם לריק, אדם יראה תכלית, למדתי שעה, עסקתי בתורה, איזה זכות. הרי במרקש, כאן זה חידוש של רבי רפאל יוסף, חרוש עליו השלום. מה היה יום השבת במרקש? מחצות יום עד לסעודה שלישית, כל הבתי מדרש היו מלאים. בשיעור של רבי אברהם הביטבול, היה כל התורה, כל השעת ראשונים האחרונים, כל התנ"ך, כל התורה, כל בראשו, היו רצים. מי יזכה לשבת בשיעור של הרב? כמה זמן היה שיעור תורה, רבותיי? 3 שעות! זה היה למה שאם אדם מסתכל בתכלית של כל דבר, כמה מעלה ללמוד כל שעה בשבת, זה כמו 1,000 שעות, וכל לימוד תורה, ולימוד תורה מביא את הקירוב לגאולה, ואדם עוסק בתורה, שמסיר מעליו, עול מלכות ועול דרך ארץ, אין אדם יסורים על ידי עסק התורה, כל הישועות תמונות, בלימוד התורה, תיקון הכללי, של הכלל לעם ישראל, וכמובן גם תיקון הפרטי, לו וגם לבניו, ובנותיו ולדורות הבאים. ועוד אמרנו, ומה זה בארגמן? על ידי הארגמן לרמוץ ממי שיש בו מידת הענווה, המחכבה העליונה שורה על האדם. ארגמן זה אותיות של המלאכים, אוריאל, רפאל, גבריאל ומיכאל. זה אנשים שעוסקים בתורה. ועוד אומר הרב, ותולעת שני. מה זה ותולעת שני? לרמוץ שאדם יחשיב את עצמו כמו תולעת, וואלו, אני שום דבר. מכוח הענווה, כי סוף כל אדם לקבר. ושם התולעים רוכשים באדם. ותן לאדם מה להתגאות. אדם תמיד במידת הענווה, וגם אם יהיה וידוע, ומה זה ושש? שש בארמית זאת, זה טבעה שכלי פשטן, שבזה גם עשויים התכיחים של האדם עצמו. אפילו אם אין לאדם בעזים, תכיחים מעזים, דבר מאוד יקר, הידוע אחד מהחכמי הגמרא, כולם התחלה הילוכים, שמים תכיחים של זהב,
דברים מאוד יקרים. עד שהוא עשה, נראה לי, זה היה רבי תחפון, מעשה בעצמו, לקח תכריכים זולים, כי אנשים היו, לא נדע מת לאמת, עד היה עוני גדול, היו זורקים את המת, כי אין להם כסף לתכריכים, הוא הראה דוגמה בעצמו. כאן הרב אומר, גם אם יהיה לאדם תכריכים מאורות, מעזים, שזה דבר יקר, הרי כל דבר ילך בסוף הקבר. עלינו להתבונן באמת באותיות זהב, מה זה בכסף, מה זה נחושת, שש והרגמה, וכמובן נזכור מי זה רבי. אני רק הבאתי חידוש קטן של נושא הריח של רבי רפאל יוסף חרוש, שבעצם גם הסבא שלו הוא היה הרבה של מרקש, ותדעו לכם, בתחילה הרב היה זה דיין בעיר, אבל עלה לירושלים, שם הוא היה דיין, היה בעידה המערבית, אבל מחמת כנראה היה מגפה ועוני, הרב היה הוכרח ללכת למרוקו, כנראה אחר, נראה לי פטירת רבי מרדכי הצרפתי, הרב נהיה דיין במרקש, אבל באמת מומלץ ללמוד בסדרה המתוקה הזאת, תראה, אתם רואים, תורת מרקש, איך אומרים, אין כמו תורת מרקש, אגב כאן אחד, מרבני מרקש, נראה לי רב סבג, הוא כותב, ועלינו מוטל בפרט בעיר מרקש, שכאן כולם עוסקים בתורה, להחזיק העניים שכולם כאן תלמידי חכמים, זה מראה כמה לומדי תורה הייתה באותה תקופה, אי רצון, זכות אותם חכמי המרקש, כן, כתורת חכמי מרקש המעיינים, שעדו לעיין, ספר לכם, פעם הייתי ברחובות, בהילולה של רבי פנחס הכהן, הגיע איזה אחד עם קסקט כזה, שאולי עם קצרות, נראה אדם פשוט, פתאום אומר, רבותיי, מי שיש לו מרגלית בכיס, צריך להודיע לחברו, התחיל להגיד חידושי תורה, והוא בטוח רצה שכולם, הוא לא נראה איזה רב עם זקן מגולח, אבל הוא אוהב את החידודים בלימוד, אחר צריך איזה 20 דקות, דופק על השולחן, רבותיי, יש לי עוד איזה מרגלית בכיס, לשתף את הקהל, אתה רואה מה זה, לשמוח, יש פיקודי השם ישרים, ושמכם לב, שזה עיקר לימוד התורה, ברוכים תהיו.